בוקר טוב, ובאמת תודה רבה על ההזדמנות גם לקחת חלק ולשמוע דברים חשובים ומרגשים ונוגעים ללב באמת מצד כל המשתתפות כאן. יש פה הרבה סימני קריאה, ואני ממש לא אתיימר להיות מומחית לאמנות בינלאומיות או כל ההשלכות, או להתיימר להכיר כמו פרופסור אלפרין קדרי, שאז לימדה אותי גם דיני משפחה, על כל התהליכים החשובים שעברו בתחום בעשורים האחרונים. אני כן רוצה להציב כמה סימני שאלה ביחס לאמנה, משני היבטים. אחד, האם באמת חתימה על האמנה היא זו שתקדם את כל המטרות הטובות שאנחנו רוצים לקדם כאן? כי ממה שאני שמעתי, בעיקר יש לנו פה קושי באכיפה של מה שכבר קיים. אנחנו יודעים שיש עבירות פליליות על הרבה סוגים שונים של אלימות, כמובן על רצח, הנסיבות המחמירות של אלימות במשפחה ופגיעה בחסרי ישע, מוכר כבר בחקיקה העונשית מזה עשורים, החידוש לכאורה של הכרה בהטרדות מיניות וסביבת עבודה לא הולמת, זה לא חידוש כי זה אצלנו כבר 20 שנה, אבל הבעיה היא ביישום, כמו שראינו בדוח מבקר המדינה לגבי יישום החוק למניעת הטרדה מינית, כמו דוח הוועדה הבין משרדית לגבי טיפול בזכויות נפגעי עבירה בהליך הפלילי מלפני כמה שנים. הבעיה שלנו היא ביישום, ולכן עולה התהייה האם חתימה על מסמך נוסף עם עקרונות והוראות היא זו שתייעל את התהליך דווקא פה, כפי שציינה יושבת הראש בתחילת דבריה, אם הממשלה מעוניינת לקחת אחריות, אז זה דווקא רוח גבי טובה בשביל באמת לוודא ולפקח על האכיפה והיישום של הדברים הקיימים כבר כעת, ולא בטוח שנדרשת החתימה על האמנה בשביל לשתף כוחות ובאמת לתקן את מה שדורש תיקון. הסוגיה... אני יכול לשאול שאלה עקרונית? האם את יכולה להצביע על איזושהי אמנה ששיפרה תחום חיים או ביצועים של מדינת ישראל? כלומר, האם ההתנגדות של פורום קהלת זה לרוחב, מעורבות של ישראל בכל אמנה, או יש... חס וחלילה. את דווקא חושבת שיש בעיות ספציפיות רק באמנה? אני חושבת שיש אמנות ספציפיות, בעיות ספציפיות באמנה הזו. אז תני לי דוגמה, שתיים, שלוש, שאתם, פורום קהלת, חושב שהוא דבר חיובי שקרה, שישראל הצטרפה עליו. כי בינתיים, אני מבינה למה השאלה, כי בינתיים ההתייחסות שלך היא באופן כללי, האם יש צורך בכלל לחתום על אמנה או לא. על אמנה הזו. אבל... אפשר להיות... לא, אבל אפשר להגיד את זה על כל אמנה בינלאומית. הטיעון הזה, כן, אפשר להגיד, אם תרצה המדינה ליישם, היא לא צריכה את האמנה הבינלאומית, שתיישם, מה הבעיה? אפשר להגיד, אל תצטרפו לאמנת האקלים, כי זה יגיד לכם איך למכור מכוניות. שנייה, זה נכון בהרבה אמנות, בחלק מהאמנות שדורשות שיתופי פעולה בין מדינות, זה לא נכון. למשל, כשמאבק בסחר בבני אדם, זה דורש שיתוף פעולה בין עוד מדינות. אז אם לא תצטרפי לאמנה הזאת, אז לא תוכלי לטפל בזה. זה לא אמנה, יש עוד דוגמאות. לא, אבל אני מדבר על האמנה בליטרלית, זה לא שהופיע אחרת. כנ"ל אמנת האג, החזרת ילדים חטופים, יש הרבה אמנות שמסגירות יחסים בינלאומיים, ולכן אנחנו חוששים בעיקר מהצדדים הבינלאומיים של האמנה הזאת. הסוגיות של ההגירה הן סוגיות בינלאומיות. אז הצדדים הבינלאומיים מקובלים רק כאשר יש לנו צורך בהם, וכאשר... אנחנו לא צריכים להכניס את עצמנו למקום שהוא בעייתי. אוקיי, אז חבל שלא דיברת על זה בהתחלה. אני חושב דברים שלך. כנס שלם על זה שעתיים. כנס שלם, אני יודעת. קיימת אותו בחוץ טריטוריה, שאני לא יכולה להגיע אליה. אפשר להוסיף שאלה עקרונית? אחרת היית שומע ממני. כן. האם פורום קהלת היה מסכים היום שישראל תצטרף לאמנה לזכויות הילד? לאמנה לביאור כל סוגי אפליה נגד נשים, לאמנה לזכויות אזרחיות ופוליטיות. לא הבנתי, אתם לא יכולים להתווכח עם מה שהיא אומרת, אתם מתווכחים עם מה שהיא לא אומרת? זה כאילו את שומעת, חבר הכנסת שמחה רוטמן וכולם, תנו לה להמשיך את הדברים, ואולי כדאי באמת לענות לחבר הכנסת אלון טל, כי אני נתתי לו לשאול. בוודאי, אני מעריכה מאוד את השאלות ואת הדיון, אני אחדד, אין לנו התנגדות עקרונית לחתימה על אמנות, יש הרבה ערך. אגב, הצהרת האום בדבר העקרונות של זכויות נפגעי עבירה הובילה בסופו של דבר אחרי תהליך גם לחוק זכויות נפגעי עבירה. שם יש עקרונות מוסכמים וברורים וטובים והמלצות למדינות כיצד לטפל בבעיה ואילו זכויות ראוי ביניהם להעניק לנפגעי עבירה. מה שמעניין בהצהרה הזאת לעומת אמנת איסטנבול זה שההגדרות
מי הוא נפגע, מה צריך להעניק לו, הן הגדרות שהן בגדר המלצה למדינות החברות, ולא כמו באמנת איסטנבול, שזה הגדרות מחייבות של מי הוא קורבן, מהי אלימות בצורה מאוד מאוד רחבה, כולל אלימות כלכלית שהזכירו פה, שאני לא נכנסת לשאלה אם זה נכון או לא, אבל ההגדרות באמנת איסטנבול מחייבות את המדינות החברות. כמו כן, יש באותה הצהרה הישנה של האום, המלצה לעודד את המדינות לשתף בדיווח לגבי האופן שבו מטמיעים את אותה הצהרה ואת אותן זכויות נפגעי עבירה, לעומת אמנת איסטנבול שמקימה גוף פיקוח של מועצת אירופה על לא רק החקיקה בתחום, שנכיר עכשיו שיש עבירות ושרע לפגוע בנשים, דברים שכבר מעוגנים מזה הרבה עשורים בחקיקה הישראלית, אלא גם על אופן היישום של החקיקה הזאת, נכנסים ובוחנים במדינות החברות לראות מה התכנים בתוכניות הלימוד, קובעים מה הם לימודי ליבה חובה של המדינות האלה. אנחנו יודעים שבמדינת ישראל החינוך הוא יותר הטרוגני מזה. אז אלה סימני השאלה, אם אנחנו מעוניינים בגוף פיקוח כל כך פולשני שייכנס לנו לכל נוהל של כל חוזר מנכ"ל של משרד החינוך, כל כיתת לימוד, אני רוצה לשאול רק, האם ידוע לך שגם באמנת צידאו שכבר חתומים עליה יש גוף שהוא מבקר והמדינה מגישה דוחות באופן סדיר ומתקיים דיון בגוף הזה שנמצא בו מומחים מכל העולם, כולל ישבה בו דוקטור רות הלפרין קדרי שנים כנציגה ממדינת ישראל כמומחית בנושא, שגם כן מעיר ומתייחס לדוחות של המדינה, ויש אפשרות גם לדוחות צל, מה שנקרא, אני הייתי בין הראשונות שחיברו דוח צל כארגון חברה אזרחית ב-1997 בעניין אמנת סידאו. האם ידוע, כלומר גופי בקרה כאלה נמצאים והם בלי סמכויות של ממש לבוא ולהורות למדינת ישראל, את חייבת לחוקק את החוק הזה? אבל באיסטנבול יש את הסמכויות האלה. שנייה. יש את הדוחות של הגוף הזה של גרביו באתר של מועצת אירופה, ואפשר לראות את הדוחות שלהם ואת ההנחיות שלהם למדינות שכבר חברות. אין חכם כבעל הניסיון, ושווה להסתכל שם כדי לראות באמת מה ההערות ברמת רזולוציות, שאפילו משרד החינוך ושרת החינוך ממש לאחרונה החליטה שהיא לא רוצה להיכנס לרזולוציות האלה, שלא ראוי שמשרד החינוך יהיה זה שיכתיב, אלא שהמנהלים יהיו אלה שקובעים. בשביל זה יש להם עכשיו גמישות תקציבית. אז למשרד החינוך זה גדול עליו בשביל להתייחס ברזולוציות האלה, אבל אנחנו נעביר הכל למועצת אירופה שתקבע בשבילנו. ורק לגבי ההסתייגויות. שנייה. נקודה ממש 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 אחרונה. אבל מהר. אני רוצה... במהירות שיא. האמנה קובעת במפורש שאי אפשר גם לא להסתייג ולא להציע הצעות פרשניות מסעיפים, כולל סעיפים 60 ו-61 של ההגירה. אז ההצעות הפרשניות שמנסים להציע פה אלה דברים שאינהרנטית בתוך האמנה בלתי אפשריים, גם לא ההצעות הפרשניות של משרד המשפטים שמוצאים. זה לא רק הסתייגות מסעיפים שאי אפשר, אלא גם ההצעות הפרשניות, סעיף 77 לאמנה, מאוד ברור. כן, אבל אני חייבת גם להגיד ש... קודם כל, נכון, יש סעיפים שאי אפשר להסתייג מהם.